שמי חנה פויגל, אני עיתונאית, אני עובדת לעיתונות הדנית. אני רציתי להבין, כי נכון, פיתחון זה סמיכה מאוד רחבה ואפשר להכניס שם מתחת הכל. אבל יש פה כנראה, לפי גם מה ששי אומר, איזה עניין פוליטי הסברתי. מישהו יכול להגיד מתי זה התחיל? זה משהו שקרה מתחת לממשלת נתניהו, זה קרה לפני זה, זה קרה אחרי זה. מי אחראי על זה שפתאום הארכיונים הם צריכים להציג את המדינה גם בהסברה? עוד כמה שאלות. קוראים לי אמיר. אני רוצה להגיד משהו על המלמ"ב. אני מתפלא קצת אגר שאמרת שאת לא רוצה לטפל בגרעין, כי המלמ"ב צריך להבין הוקם כדי לוודא שפרויקט הגרעין פועל מחוץ לחוק ומחוץ לדמוקרטיה. בן גוריון בכלל הקים את זה, לא היה לו בכלל רוב להקים את הפרויקט הגרעיני, ובעצם להסתיר את המידע מהציבור ומהמערכות של הביקורת על הגרעין. אז זה אבני הבניין שלו, ועכשיו כל הגילוי הזה הוא בעצם, זה לא מפתיע. זה בעצם ההמשך הישיר שלו רק ל-48, לנכבה ולממשל הצבאי. אני בעצם מבין מהדברים של דודו שהשם העיקרי פה זה מנהלי ארכיון. כי אם מנהלי ארכיון היו אזרחים שומרי חוק ונאמנים לעבודה שלהם, בעצם הם היו אומרים לכל אנשי המלמ"ב תודה רבה אבל לא תודה, ואנחנו היינו נהנים מהחוק הזה, ובעצם בלי עקבות יכול להיות שהיינו, אתה היית ממשיך בפרקטיקה הזאת שהיא גם מוסתרת, הם גם אפילו לא באו וסיפרו לנו שבאו אליהם אנשים כאלה, עוד מ-2002 והלך. בסדר, כבר 15 שנה או לא יודע. יש לי שאלה אחת שהייתי שמח אם כל אחד מכם היה עונה. מגיע לכם עכשיו מסמך, רגיש ככל שיהיה, לא משנה באיזה נושא, לא משנה איך הוא הגיע לכם, שאתם יודעים שהמלמ"ב בצורה לא חוקית סגר אותו, האם אתם מפרסמים אותו? הייתי שמח לתשובה כן או לא, אם אתם רוצים לנמק, זה, אבל גם מכולכם הייתי שמח לדעת. כאילו, נראה לי את יודעת תשובה את יכולה להגיד, חבר'ה, שחשפנו מסמכים ומתפים שם. בסדר, אפילו את יודעת מה, נושא הגרגרים או... שאני אהיה נערה את המיקרופון? אני כבר נערה. ערב טוב. תודה רבה על הדיון המאוד מאוד חשוב הזה ומאוד עקרוני. שמי רונה סלע. אני חושבת שהדיון שהתקיים כאן הוא יותר דיון טכני על חוקים והוראות. אני חושבת שאת אמרת כמה מהעיתונות הדנית, נכון? לא זוכרת את שמך. את נגעת כאן בנקודה מאוד מהותית בנושא של השליטה בתודעה. שכל הדבר הזה בעצם נעשה, כל השכתוב של ההיסטוריה והמחיקה וההסתרה של החומרים, זה היה בשביל להבנות תודעה, בשביל למחוק תודעה, בשביל לייצר תודעה שהיא חדשה, ואפשרות לשלוט באמת באופן שבה אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, כותבים את ההיסטוריה ורואים את העבר, וגם למטרות עתידיות. והמהות היא לא רק התודעה העכשווית, אלא גם התודעה של הקונפליקט, ואיך הוא ממשיך מכאן. זאת אומרת, יש כאן גם את שאלת העתיד, שהיא מאוד מאוד משמעותית, לא רק תודעת העבר של הדברים שבאמת שהם נכתבו, נסדרים, ויש שליטה בהם כדי באמת לייצר איזה סוג באמת של עיוורון או של מחיקה ושליטה במה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים, אלא גם איך יראה העתיד שלנו, כי על סמך העבר באמת יש את האפשרות להבנות את העתיד. אז אני חושבת שזו שאלה באמת מאוד מהותית, קצת עם כל הפרוצדורות, טיפה בנושא של המהות, של המחיקה, של השליטה במי מובנה את ההיסטוריה, מי כותב את ההיסטוריה, למי יש זכות לכתוב את ההיסטוריה, לשלוט בשליטה של ההיסטוריה, זה טיפה הלך לאיבוד בעיניי. אני חושבת שיש כאן עוד דבר, וקצת הזכרתי את זה על הוועדה באמת שיושבת, אז הוועדה היא פוליטית, זאת אומרת זה לא רק על מלמ"ב, גם האנשים הפוליטיים משתפים פעולה עם המחיקה של ההיסטוריה. למשל, כשאני פניתי בנושא של דיר יאסין לפני הרבה שנים לוועדה, משכו אותי וגררו רגליים, ובסוף הודיעו לי שבאמת החומרים לא יכולים להיפתח. זאת אומרת, גם האנשים הפוליטיים, לא אנשי הארכיונים שולטים, ויש כאן מערכת מאוד גדולה של שומרי הסף. וזה באמת מתקשר לעניין של התודעה ושל ההבנה של התודעה.
של שהשליטה בייצור של הזיכרון והתודעה והכתיבה של ההיסטוריה היא מגיעה מהרבה כיוונים, לא רק מהכיוונות של הארכיונים. אני עוד שני דברים קצרים. במחקרים שלי אני מראה שבאמת הנושא של ההסתרה הוא נושא שהוא מאוד מאוד משמעותי, אבל יש גם עניין של שכתוב ההיסטוריה. זאת אומרת, הרבה פעמים חומרים שנכתבים הם משוכתבים באופן שיתאים לנרטיב הציוני הישראלי הרשמי, כן? גם אם חומרים שיש להם באמת משמעות והקשרים שהם מספרים את הנרטיב הפלסטיני, הרבה פעמים הם נכתבים באופן שבו הם משוכתבים לטובת הנרטיב הישראלי. אז זאת אומרת, גם הרבה פעמים שדברים כבר נפתחים, אז יש הטייה, יש הטייה פוליטית של, של הדבר הזה. אני כבר לא מדברת על זה שיש החלטה מי יעיין בחומרים, מי לא יעיין בחומרים, אנשי שלומנו כן מעיינים, מי שלא אנשי שלומנו לא מעיינים, ושוב, זה בעניין של מי יכול, מי כותב את ההיסטוריה ושליטה בהיסטוריה. ואני רוצה להתחבר למה ששי אמר, אני רוצה לדבר על מערכת אלטרנטיבית. אני מאוד אופטימית, זאת אומרת, המציאות היא מאוד מרה, מאוד קשה. כל ההסתרה והמחיקה והגרירת רגליים ופתיחת מסמכים וסגירה, זאת אומרת, זה דבר שהוא נוראי בתוך מערכת שהיא דמוקרטית ובתוך באמת אפשרות באמת להבנות סיפורים ונרטיב היסטורי, אבל קודם כל תמיד יצוצו סימני מחיקה, תמיד בתוך הארכיונים יש עקבות למחיקה. תמיד, אני בזמנו, כשאני עוד שעיינתי בשנות 2000 במסמכים, ראיתי בכתב יד עדויות של עובדי הארכיון, שהחומרים צנזרו, שהחומרים עברו, ניצלו מהגניזה, זאת אומרת, תמיד יש עקבות למחיקה, לשריפה, להשמדה, אז הדברים האלה תמיד צצים בתוך המוזיאון, ואי אפשר להעלים אותם. אני מתחבר למה ששאל אומר, אבל גם יש עדויות של אנשים, ועדויות ואנשים חיים זה אחד במקורות באמת המאוד משמעותי, וגם אם הארכיונים ינסו להעלים ולמחוק באמת את החומרים, תמיד יהיה מי שיספר את הסיפור ההיסטורי, תמיד יהיה מי שיקום ויספר את הנרטיב. זאת אומרת, אני קצת יותר אופטימית, כי אני אומרת שבתוך המערכת הזאת יש גם מערכת אלטרנטיבית תוקפת, אזרחית, שדרכה אפשר לספר את הנרטיב האחר. תודה. יש לי שאלה קצת... שאלה האחרונה בסבב הזה, ואז... זו שאלה קצת, האמת, לא יודעת אם היא טכנית, היא גם מהותית, אבל היא קטנה. יש אינדיקציה ברורה לזה שהמלמ"ב שומר את המסמכים שהוא מעלים? כאילו, יודעים את זה? ואם כן, אז הוא שומר אותם בצורה שאפשר להתחקות אחר כך מאיפה הם הגיעו, מאיזה תיק, כאילו... אם אפשר יהיה להשתמש בהם בצורה ארכיונית כראוי אחר כך, אם הם אי פעם יחזרו. אני אמרתי. של התייחסויות, ואז נמשיך את ה... דבר ראשון, אני רק אענה לך, כי זה פשוט יהיה קצר. גם בכתבה וגם בדוח עקבות, אני מקווה שזה ברור, המסמכים לא נלקחו ברוב המקרים. בואו במוחד של מקרים, הם מחוץ לארכיונים, הם מתרובה ארכיונים בחדרים שנקרא, החדר נקרא כספת, כספת זה בעצם חדר נעול, באיזה שהם, יש איזה שהם סטנדרטים מסוימים, שאם את מעוניינת, אני בטוחה שדודו יוכל לדבר עליהם מעריכות. אז... וגם לפתוח את הכספת. וגם לפתוח את הכספת. אין חסר כאלה נחמדו? לא. הם נשארים בתוך הארכיון, ומי ש... כן. זה שלנו. אני פשוט לא הבנתי איך מגיעה הסיטואציה שישי קלר, שאתה לא יודע. אוקיי, אז על זה... אם זה עדיין... אוקיי, אז אני חושבת שיש כאן כמה דברים. גם אני רגע אתייעץ, אני רגע אתייחס לאמירתו של האדון, שלדעתי לא יוצא את עצמו, אני אומר מאוד. אוקיי, דבר ראשון, ככה, בקורות הקשה שלך למנהל ארכיונים. כמה דברים. אני לא הייתי יכולה לפרסם את הכתבה שלי, ומכון כתובות בוודאי לא היו יכולים לכתוב את הדוח שלהם. לעובדה שמנהל הארכיונים דיברו ושותפו אותנו. ועשו דבר שהוא די אמיץ, כי אני יכולה להגיד לך בתור מי שעושה תחקרים למחייתי, רוב האנשים לא מדברים בכלל. גם מי שמולם זה לא מערכת הביטחון, אלא רק הבוס שלהם. מערכת הביטחון זה ממסד
כן, שיש לו הרבה מאוד כוח בישראל, ויש לו הרבה מאוד כוח, גם תודעתית, יש לו הרבה מאוד כוח, ובכנות, אני לא מופתעת שאף אחד לא שאל שאלות, כאילו עוד אנשים לא שואלים שאלות, אני מופתעת או לא מופתעת, אבל אני גאה ומאוד מאוד שמחה על האומץ שלהם בלדבר, בעיקר עם עיתונאית, דבר שהוא לא מובן מעליו, אתה באמת, ככה, אני אומרת לך באמת, יש לי ניסיון בזה. 15 שנה שהם היו חלק מזה. מה זה היו חלק מזה? אתה צריך להבין. אתה צריך רגע להבין, ואני אחר כך אני ככה ניסה... חברים, רגע. אני לא... אבל הבלות בנויות על זה שהרוב דומם, זה ברור. אבל מי הרוב? הרוב הדומם הזה. כן, אנחנו... אוקיי, בסדר. אתם תראו, אמיר, כן, זה לא באמת אפשר זה, אבל בעיקרון שבן אדם הגיע אליך ברוב מקרים כתב הסמכה שעליו חתום הגנז, אז כן, אתה מניח שזה דבר שהוא נעשה. זאת אומרת, כל העניין נראה באופן ויזואלי, וגם, ולכן אני חייבת להגיד שגם אני בהתחלה, כשאיבדתי את החומר, אמרתי, רגע, לא, איך יכול להיות שזה לא בסמכות? הרי הכל נראה כאילו זה בסמכות. כן, גם אני, לא, אתה יודע, לקח לי זמן, ובאמת עד השנה האחרונה ככה הייתי מאוד עסוקה בעניין הזה, אז אני לא, זה לא היה מובן להם, ובאמת אני חושבת שככה עכשיו לבוא ולהאשים ברגע שכאילו שדיברו, למה דיברת רק עכשיו, מצלצל לי קצת כמו דברים אחרים שאני לא אזכיר. ואיזה עוד שאלות? השאלה שלך לעניין הפוליטי, סליחה שאני מזה. אז אני, יש פה היסטוריונים שוודאי יתקנו אותי בנרטיב שאני הולך לתת עכשיו, אבל יותר הבנתי, בעצם במשך, את יודעת, 148 ובמשך שנים, הנרטיב הישראלי השולט בנוגע לנסיבות שבהן בעצם הפליטים הפלסטינים היו פליטים, גרס שבעצם זה, את יודעת, היו מואזינים קראו ואת יודעת, והיו צווים שאמרו לאנשים לצאת והם יצאו והם אולי חשבו, הבטיחו להם שיחזרו והם לא חזרו וכאילו, זה באמת היה הנרטיב. מה שאני מבינה, איזשהו, שוב, turning point, שאני מסתבר שזה מושג שאני אוהבת בחברה הישראלית, לפחות מבחינה תודעתית על הדבר הזה, זה המחקרים של בני מוריס, שנות ה-80. כמובן, שיש להגיד שעוד לפני כן, היו חוקרים פלסטינים שכתבו על הנושא, מה גם שכמו שרון הסלע הזכירה, יש בני אדם שהיו שמחוו את זה, אז גם אם אין דמויות ארכיאולוגיות, וזה דבר שגם קצת מהדהד לי את ילדי תימן, גם אין דמויות ארכיאולוגיות למשהו, יש אנשים שהיו שמה שמספרו איזשהו סיפור, ואני חושבת שצריך רק לשאול מה היה או לא היה בארכיאולוג. אבל בכל מקרה, אז כפי שאמרתי, הנרטיב היה כזה, ואז מגיע המחקר של בני מוריס, שבעצם משתמש במסמכים ארכיאולוגיים ישראלים, וזה שוב איזה משהו תודעתית, גם עשיתי לצורך רעיון בעקבות הכתבה אצל קאנו וסגל, וגם הם אמרו, כן, טוב, אוקיי, בני מוריס וזה, שמענו, אנחנו יודעים, כן, בטח, כאילו, חלק גורשו וזה, זה ידוע. ובעקבות הדבר הזה, בעקבות הפרסום הזה שמשנה איזה משהו, אז מתחילה להבנתי גם איזושהי תנועה מוגברת של סגירה. שוב, אני חושבת שזה קצת, שיש משהו קצת מסוכן בזה שאנחנו כולנו רק אומרים כאילו מלמד, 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 כשבעצם... אז אני אתן פה לאחרים, אבל כי זה חלק ממערכת רחבה יותר, והמלמד, כמו שאמרתי, מקרה פרטי לתופעה רחבה הרבה יותר. זו לא הדרך היחידה שבה המסמכים נסגרים או נותרים סגורים במשך שנים. זהו. אני אנסה לעשות את זה קצר, יש פה כמה שאלות טכניות. לגבי המסמכים, הם לא נלקחו לאן שהוא לא ידוע, הם פשוט, מה שנקרא, הוכסו, והם רשומים בקטלוג שלנו, ויש מכתב מסודר לגנז המדינה עם פירוט התיקים, ולכן אני גם יכול לפתוח את זה בצורה מסודרת לשאלתך. עד עכשיו פתחתי כמה וכמה תיקים, אני עובר על זה בזהירות. אדם וליאור היו רוצים שנפתח יותר מהר, אבל בארכיון יש עוד הרבה עבודות אחרות. אז כן, אנחנו עושים את זה. אני לא חושב שהיינו שותפים לעוול, כי עוול אתה עושה כשאתה יודע שאתה עובר על החוק או פושע נגד מישהו, וכמו שהסברתי, כל המערכת שידרה לנו שהכל במסגרת החוק. אבל לא אכפת, סליחה, לא אכפת לי, אבל אני בהחלט מוכן לקחת אחריות שלא בדקנו מספיק. היינו צריכים לעשות הרבה מעבר למה
אנחנו עושים בדרך כלל, אבל אתה יודע, יש לפעמים שההכרה הזאת נולדת במאוחר. כשהגענו להכרה, התחלנו לעשות. רונה, אני לא חושב שיש היסטוריון שלא משכתב את ההיסטוריה שהוא כותב. המשימה שלנו זה לא להחליט מי יכתוב, ואנחנו לא מחליטים מי יעיין, רגע. אני לא, אני... עוד פעם, אני אחראי כרגע על עצמי מבחינת הארכיון שלי. כל חוקר עושה את הרקונסטרוקציה של העובדות שהוא מוצא בהתאם להנחת העבודה שלו בדרך כלל. אני, מה שאני צריך לעשות זה לספק את הגישה למי שרוצה לכתוב את הנרטיב הפלסטיני או מי שרוצה לכתוב את הנרטיב הציוני, ולא להבחין ביניהם, ואני משתדל לא לעשות את זה. אני בטוח שיש אנשים שאכן עושים את זה, כי הם חושבים אולי שטובת המדינה לנגד עיניהם, אבל עוד פעם, אי אפשר פה לבוא באיזו האשמה קולקטיבית על הארכיונאים ולהגיד שהם משכתבים את ההיסטוריה. אני אתן דוגמה. לא צריך, זה בסדר. אני מכיר מספיק דוגמאות, אני יכול גם לתת דוגמה, מכפר גלעדי, מכל מיני מקומות. בסדר, אני מכיר. אוקיי. אז אני לא הכתובת, אני לא הכתובת. אתה אמרת. אז אני מוכה... אני תיארתי עובדות. הם פרשנים, זה נכון. אבל ברגע שהם מוחקים עובדות, הם כבר לא היסטוריונים. אני לא אחראי לדבר הזה, מה ש... לא התכוונתי. אבל אמרת משפט שאני מוכה. ההבדל בין פרשנות לבין שכתוב הוא דק מאוד. לא נכון. טוב, גברתי, בואו לא נתווכח, זאת לא הנקודה. אסור להתכחש עובדות, אסור למחוק עובדות. אני לא מוחק עובדות. אני לא מוחק עובדות, להפך, אני חושף אותן. ולכן, נקטע לי קצת חוט המחשבה, אז אני אפסיק כאן, אבל מבחינה טכנית אין מה לדאוג, המסמכים לא הושמדו, ואנחנו נוכל גם בעתיד להשתמש בהם. אפשר שתי הערות ככה בהתייחסות ישירה לדברים שאמרת, באמת ככל שידוע לנו, מהחומרים שלנו ידוע שנחסו בידי צוותי מלבד, באמת הרוב, כנראה הרוב הגדול הוכנס לכספת בארכיון שבו לא נמצא. יש עדויות ששמענו עליהם על חומרים שבמקומות מסוימים, שמלמ"ב הוציא מהארכיון ולא החזיר את אותם חומרים שהחליט לסגור. מה ההיקף של זה בדיוק? אני לא יודע. מה שאומר על זה נלקח, כנראה לארכיון המדינה, בגלל שאני יודעת. אני לא יודע לאן זה נלקח, יש השערות, אבל זה לא לעכשיו. הערה לגבי חנה שאלת מתי זה התחיל, בדוח שלנו התייחסנו לזה, זה מתחיל כנראה באמת בנקודת הזמן שבה בני מוריץ ואחרים מתחילים לפרסם מסמכים, מאמרים על בסיס מסמכים שהם מוצאים. התקופה הזאת, אמצע שנות ה-80, זאת גם התקופה שהארכיונים בעצם מתחילים להיפתח לציבור. ארכיון צה"ל פותח את שעריו לציבור בצורה מאוד מוגבלת ומאוד בעייתית, ורק לאנשי שמונינו בשנת 88. זו בעצם התקופה שבה החומרים מתחילים להיפתח, היסטוריונים מגיעים, ואנשים כמו בני מוריץ מתחילים לפרסם על בסיסם מאמרים, ואז מגיעה תגובת הנגד הזאת, שתיעוד של חלק ממנה מצאנו בתיקים שקיבלנו מארכיון המדינה, בתכתובת של הגנז דאז עם מנהלי ארכיונים, עם דרישה לסגור חומרים שעשויים להיות רגישים, שעשויים לעורר בעיות פוליטיות, חומרים כאלה שבארכיונים הממלכתיים הם עדיין סגורים. אז זה מתחיל בצורה הזאת באמצע שנות ה-80, ובצורה אחרת אנחנו מצאנו, שוב באותם תיקים, תיעוד של מסמכי סיכום פגישה בכמה ארכיונים בין נציגים של ארכיון המדינה, ארכיון צה"ל, מלמ"ב ומנהלי הארכיונים, שבמסמכים האלה יש מין סיכום של תחילת עבודה של מי שהוצג כצוותים של ארכיון צה"ל כדי לוודא שחומר רגיש לא ייפתח לציבור. אז זה קורה ב-2002, ומאז הפעולה הזאת של מלמ"ב מתרחשת כפי שהיא, ככל שלנו ידוע. לגבי השאלה שלך, אמיר, האם נפרסם... כן. יש החלטה פוליטית מעל הדבר הזה שאתם יכולים לתאר אותו? אני לא יודע. אני לא מכיר את זה. אמיר, השאלה שלך, מה נעשה אם יתגלגל עדינו? אז יתגלגלו עלינו מסמכים. ואנחנו מצאנו, בארכיון של דודו למשל, מצאנו מסמך שבקטלוג של הארכיון נאמר שנסגר בידי
חושפים מארכיון המדינה, ואנחנו מצאנו העתק של אותו מסמך, וכיוון שהקטלוג, הארכיון של דודו, נגיש ופתוח, יכולנו לדעת מה נסגר באותו מקום, וכשמצאנו את אותו מסמך עצמו בתיק אחר באותו ארכיון, אז יכולנו גם לסרוק את החומר, גם לקרוא אותו היטב ולהבין שהמסמך הזה, תנועת ההגירה של ערביי ארץ ישראל, מסמך שנכתב בידי אגף מודיעין בצה"ל ביוני 48, הוא מסמך שהוא חשוב מאוד, משמעותי מאוד. בהמשך גילינו שבני מורס כתב על בסיסו מאמר, וזה אגב המאמר ששלח את הגנז דאז להתחיל את המהלך הזה. ואז עשינו עם המסמך מה שאנחנו עושים עם כל חומר שאנחנו רוצים לפרסם, העברנו אותו לצנזורה הצבאית. למה? כי יש חוק במדינת ישראל, ואנחנו עושים את מה שהחוק במדינת ישראל אומר, שפרסומים בנושאים מסוימים צריכים לעבור את ביקורתה המוקדמת של הצנזורה הצבאית. זה מה שעשינו בנושא הזה. הצנזורה הצבאית, אני חייב להגיד, במקרה הזה לא התעכבה, והשארה לנו מהר מאוד לפרסם את זה בלי שום התערבות. כך קרה גם מסמך אחר שמצאנו, מסמך באמת מאוד משעמם, 65 עמודים של נאום של דוד בן גוריון בתל יוסף על הפרשה בשנת 65. בארכיון בית ברל המסמך הזה סגור בהוראת המלמד, אבל בקטלוג של ארכיון בית ברל כתוב שזה בעצם העתק של מסמך שהוא עתק מארכיון בן גוריון. הלכנו לארכיון בן גוריון ושם זה דווקא פתוח. אז לקחנו את המסמך משם, קראנו אותו לעניין, היה באמת, אני רוצה להגיד לכם, מאוד מאוד משעמם. העברנו לצנזורה הצבאית לביקורתה, וגם במקרה הזה הצנזורה הצבאית אמרה, אין שום בעיה, אפשר לפרסם, אין שום סכנה לביטחון. אז זה לגבי שאלתך, אמיר, מה אנחנו עושים במקרים כאלה? רונה, את מסכים איתך ב-100%, זה השיח שלנו, אני מדבר עכשיו על הפעולה שלנו בעקבות בנושא הזה. היא מאוד טכנוקרטית, היא מאוד בירוקרטית, היא לא מתעסקת במהות, יש, וזו, בתחום הזה, את יודעת, אנחנו עוסקים בעקבות בעצם בשני דברים. אחד זה כל נושא הגישה לארכיונים, גישה של הציבור לארכיונים, הדבר השני זה הסכסוך. בדגש על המנגנונים שמקיימים אותו, מנגנונים שגורמים לפגיעה בזכויות אדם, זה חלק אחר של הפעילות שלנו. לפעמים ההפרדה שאנחנו עושים בין הדברים האלה היא חריפה, אבל כרגע, זו הדרך שאנחנו מתמודדים עם הצורך להביא את הנושא של גישת הציבור לארכיון ולנתק את זה קצת מהנושא של הסכסוך, כמו שהנושא הזה באמת לא נוגע אך ורק לעניינים שקשורים לסכסוך הישראלי-פלסטינים. יש פה אנשים מעמרם, יש פה אנשים מקבוצות אחרות שעוסקים בשלל רחב של נושאים שלארכיון יש מה להגיד בהם, נושאים שלא מעט מקרים הארכיון שותק לגביהם, וכן, זה מביא את השיח בנושא, חלק מהשיח בנושא הזה לצד שהוא לא מהותי, לצד שהוא טכנוקרטי, נכון, אבל טוב שיש קבוצה גדולה של אנשים שמתעניינים בנושא ויכולים לקחת את השיח הלאה לכל תחום רלוונטי. נעביר לעוד סבב של שאלות, יש לנו עוד קצת זמן? בקצרה. לא, אני מרגישה שאנחנו צריכים להגן על הארכיונאים אחרי שמה זה חבטו בנו והיכו בנו. אקס-אופיציו, אבל... אני מיכל אנקין, הייתי יושבת ראש של האיגוד, מנהלת ארכיוני חיפה, ועכשיו אני נהנית מגמלאות. אחרי שחבטו בנו בארכיונאים, ואנחנו הרשעים של האומה היהודית וכדומה, אני חושבת שאני צריכה להגיד כמה דברים. האחד, בשנות ה-2000, כמו שדודו אומר, לא הייתה מודעות כמו היום לכל הנושא של זכות הציבור לדעת וחופש המידע וכל הדברים האלה. העולם היה קצת אחר וקצת או פוליטי או נתון לכל מיני גישות כאלה ואחרות. אני יכולה לומר שכשהגיעו שני האנשים הנחמדים, והם באמת נחמדים, לארכיון חיפה, אני מאוד שמחתי שיש אנשים שאומרים לי מה כדאי לפתוח ומה אסור לפתוח, ולא, האמת היא שלא נתתי דעתי על זה, ובעיקר שממילא אף אחד לא ביקש את התיקים האלה, אז מה אכפת לי? אם הם היו תיקים מאוד מבוקשים, ויסלחו לי כל אם זה כתבים ואם זה חוקרים והיסטוריונים, אף אחד לא בא לבקש.
אומרת שכשבאו אליי מקבלי החלטות, אנחנו הבאנו סטטיסטים לחדר היום, כדי שיראו שאולי, שיש המון חוקרים. אבל תכלס לא היו חוקרים. היום, לשמחתי הגדולה והרבה, זה אחרת לגמרי. חלו התפתחויות ענקיות, דרמטיות, בעולם המידע, בארץ, בעולם, אנחנו לא חיים לבד. ויום הכינוס המדהים הזה שמתקיים היום הוא לא סתם צץ בגלל שירד גשם בדיוק מעל שיח החיטה. לא, היו המון, המון התפתחויות. גם בנושא, גם העיתונאים הרבה יותר, אם אני יכולה להגיד במרכאות כפולות, חצופים. המחקר אחרי בני מורי צורר התעוררות מאוד גדולה לשמחתי הרבה. בעולם הגדול יש את כל המסמכים שלשמחתי מכון עקבות תרגם, אם זה הצהרה בינלאומית לארכיונים, אם זה עקרונות הנגישות, אם זה המקום של הארכיונאי בתוך הנושא של זכויות האזרח, וכן הלאה וכן הלאה. לצערי, מכון עקבות מטפל בזה, אבל לא עוד ארגונים. אז מה קורה אצלנו? חושבים שאז השמאלנים האלה זה הם, בגלל זה מכון עקבות, איפה האגודה לזכויות האזרח במקום הזה? איפה? אי אפשר לעבוד בזה לבד, כי אז זה מסומן וצבוע. אז זה אני רוצה, לא, אני ההפך, אני קוראת להם... נכון. לא, רגע, אני ההפך, אני רוצה לשלב כוחות, אנחנו פעם היינו ביחד, אני רוצה להמשיך. רגע, רונה, רגע, חכי שנייה. אני רוצה לקחת אחריות אבל, ואני בהנת לקחת אחריות כאשת מקצוע. ואני אומרת, אם היו לי כלים יותר טובים לעבודה שלי, הייתי יכולה לבצע את העבודה שלי טוב יותר, ולא לשמוע חוותות כאלה מימיר או מירונה וכדומה. אני רוצה, המרכולת שלי אני רוצה לפתוח לכל מי שצריך את החומר, אבל אני צריכה כלים. מה הכלים שאני רוצה? ובעזרתכם... מה זה? שבאים שני הענפים הנחמדים וסוגרים לך... לא, תעזוב, אתה עוד לא ביקשת את החומר הזה, תבוא תבקש שאני אפתח אותו. מה זה ביקש או לא? מה זה רלוונטי? אצלי. איזה מין שובה זו? רגע, חכו רגע, תנו לי להבין. רגע. את מזכירה לי את הספרן שמאוד מאוד מרוצה כשאנשים לא באים לקחת ספרים. ממש לא. את לא. סליחה. לא, סליחה אדוני. אתה מילים... אני לא אדום. אוקיי, אבל מילים שאני לא אמרתי, אל תגיד שאמרתי. אני לא אומר, אני אמרתי מה... אנחנו לא בעיתונות. אמרתי מה... המזכירה, אתה יודע, כל אחד יש לו עניין של זיכרונות. תאמין לי, אני בעדכם, לא נגדכם. אבל, אני אומרת דבר... רגע. 10 דקות. רגע. כל מה שאת עושה, את מנסה להצדיק את ההתנהגות שלכם. אבל אני לא חותרת לזה עכשיו, אתה לא. אני פה בטריבונלים על ארכיונאים. כן, אני רוצה לומר שכן, שאנחנו צריכים לחשוב מה עושים הלאה. אבל זה מה שאני אומרת, אבל זה מה שאני רוצה להגיד עכשיו, אתה מפריע לי. אז בבקשה, תן לי עוד דקה ואני אסיים את הדברים. אני מעבירה לך את זה ישר. אני אומרת מבחינתנו מה אנחנו צריכים לעשות. יש לנו טופ דאון ודאון טופ. אחד, אמר פה מישהו, אני רוצה להיות מאוד פרקטית, אמר פה מישהו, כשהיה הנושא, עלה הנושא של ילדי תימן, זה פתח לנו איזשהו דרך. אני רוצה, לא נעים לי להגיד, אני רוצה עוד נושאים כמו ילדי תימן. והיינו באיזושהי ישיבה, ואני לא אנדב פרטים, אבל מישהו בעל... מדרגה מאוד גבוהה בממשלה, אמר, תביאו לנו 10-20 נושאים כמו ילדי תימן, ואנחנו נדאג לבדוק אם אפשר לפתוח את החומרים האלה. עכשיו, אני לא אומרת שזה מה שאנחנו רוצים, אבל אני אומרת, בואו נתחיל. זה דבר אחד. הדבר השני, חקיקה. במדינת ישראל יש לנו חוק אחד שעליו אנחנו מסתמכים, וזה חוק הארכיונים. ואיפה חוקים אחרים במדינות אחרות שהן
איך זה נחשבות פחות מתקדמות מאיתנו, יש לפחות 5 חוקים שהארכיונה יכול לעבוד עליהם, לפיהם. ואני קוראת לכם פה לעזור לנו להגיע לחקיקה, כי הממשלה לא מעוניינת בחקיקה. היא לא מעוניינת. וזה בעניין של חשיפה, ובעניין של לחייב גופים שמקבלים כספי ציבור, וכן הלאה וכן הלאה. ובכלל, איפה כתוב מה הארכיונאי צריך לעשות? באף חוק במדינת ישראל לא מוגדר תפקיד הארכיונאי. אתם עכשיו מתלוננים. לא כתוב. בבקשה.